נתחיל עם הדבר הזה. יותר משנה וחצי אחרי שהתפוצצה פרשת הריגול המשטרתי, היום אישרה הממשלה הקמת ועדת חקירה ממשלתית לשימוש שעשתה המשטרה לאורך השנים בתוכנת הריגול פגסוס. הדיון בממשלה שממנו נעדר נתניהו בשל ניגוד עניינים היה סוער ורצוף בעימותים בין היועצים המשפטיים שהתנגדו להקמת הוועדה לשרי הממשלה. מיד הפנייה של המשנה ליועמ"שית לשעבר עמית מררי לשני עורכי דין בכירים שייצגו אותה בוועדה בפרסום ראשון. אבל תחילה, מוטי קסטל, אתה עם העימותים שקדמו להצבעה הזאת בממשלה היום. נכון, שרון ומגי, בתחילת הדיון, לפני הדיון למעשה, היועצת המשפטית לממשלה משגרת מכתב מטעמה שבו היא חוזרת על התנגדותה לחלק מעבודת הוועדה. מי שייצג את היועמ"שית בדיון עצמו היה המשנה שלה, גיל לימון, והוא במהלך הדיון מנסה לטעות מדוע צריך את הקמת ועדת החקירה. הוא אומר לשר לוין, למה צריך את ועדת החקירה? תיעזר בנו, אנחנו נייצג אותך. השר לוין משיב לו. מעניין מאוד שאתם רוצים לעזור לי. כבר חודשים אני מנסה להוציא בעזרתכם תזכיר חוק בנוגע לוועדה לבחירת שופטים, ומשום מה אני לא מצליח בשום נושא. אני בודק את הטלפון שלי מדי יום, ואני לא רואה שם שום הודעה מהיועצת המשפטית לממשלה. לימון משיב לו, ספק בציניות, בטח יש תקלת מחשוב, קצר בתקשורת, אנחנו לא נגד לעזור לך. השרים ממשיכים ותוקפים את לימון. השרה אורית סטרוק אומרת לו, הוועדה בודקת אתכם. אתה צריך להבין, אתם החשודים. יש ציבור גדול במדינה שחושד. אחד, שלקחתם כלים שנועדו לשימוש נגד אויבי ישראל, והפניתם אותם נגד אזרחים, ושתיים, שזה נעשה שלא בתום לב. היינו שמחים, היא אומרת לו, וגם שרים נוספים, שהחשש הזה יתפורר, אבל כדי שזה יקרה, צריך שהבדיקה תיעשה ללא מעורבות שלכם. לימון משיב לה, זאת אולי המשטרה והפרקליטות, לא אנחנו. סטרוק פונה ללוין שמנסה לשכנע את לימון ואומרת לו, אתה מדבר לקיר, אין לך עם מי לדבר כאן, הם הגמל שלא רואה את הדבשת של עצמו. ושימו לב, שרון ומגי, לקטע המדהים הזה, אפשר לומר, יצא המרצע מן השק. במהלך הדיון השר לוין מטיח בגיל לימון, אני מנסה להבין, בראש הוועדה עומד סגן נשיא של בית משפט מחוזי, אדם מקצועי, אתם לא סומכים עליו, הוא ישבש הליכים, זה אדם שעסק בהזנות סתר. מה קרה, סגן נשיא בית משפט מחוזי לא טוב? ואז לימון משיב, כן, אבל זה שופט שהתבטא בנושא תיקי נתניהו. הוא מדבר על רעיון שהעניק השופט דרורי, שאמר בו שמנדלבליט נדחף על ידי התקשורת להקים את ועדת החקירה ולעסוק בתיקי שחיתות שלטונית. הנוכחים פורצים בצחוק, וחלק מהשרים שמשוחחים אותנו אומרים לנו, מעניין מאוד אם השופט דרורי היה נגד נתניהו, כנראה אז הוא היה כשר וישר. כן, יעקב ברדוגו, ואתה חושף הערב שעמית מררי, שעמדה בראש ועדת מררי והייתה המשנה של גלי בהרב מיארה עד לאחרונה, כבר מחפשת ייצוג משפטי ופנתה לשני עורכי דין בכירים לפחות. כן, תודה מגי, ערב טוב שרון. אני מפרסם הערב שעורכת הדין מררי, עד לפני שני רגעים, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, פנתה היום לשני עורכי דין בכירים במדינת ישראל, אחד מהם אפילו בשיחה מאוד צפופה, בבקשה לסגור אותו כדי שייצג אותה בפני ועדת הבדיקה, ועדת החקירה. עורכת הדין מררי נשמעה בשיחה מאוד מוטרדת, כך על פי גורמים שהיו בסוד העניין. עורך הדין הבכיר הבטיח לדון בעניין, לשקול. עורך הדין השני החליט כרגע לחשוב על כך, כי יש אליו פניות נוספות. אני מפרסם שעורכת הדין מררי ניסתה לסגור את אותו עורך דין בכיר תוך התחייבות שהיא תשלם אפילו ותממן את חלקה, כי מדובר פה במאות אלפי שקלים ייצוג של עורך דין מהרמה הזו. היא הבטיחה שכל מה שיצטרך מעבר למה שהמדינה תקציב לה, היא תממן מכיסה. היא נשמעה מאוד מוטרדת, כך על פי גורמים שהיו מעורבים. תשובה תינתן במהלך השבוע, לכן לא נחשוף כרגע את שמו של עורך הדין הבכיר שאיתו היא התייעצה. השני ייתן לה תשובה במהלך השבוע. מאוד מעניין, ובכל זאת הדבר קם ונהיה, דיברנו על זה רבות וארוכות, הנה קמה ועדת הבדיקה לעניין הפגסוס, זה דבר שצריך לעניין כל אזרח, תכף נרחיב למה, אבל היית סקפטי וזה קרה בכל זאת. לא, אני קודם כל חושב ש...
צריך להיות ברכות לשר לוין על הקמת הוועדה. יחד עם זאת, אני אומר ואני אחזור ואגיד, לולא ערוץ 14, לולא תקשורת הימין, גלי ישראל וערוץ 14, ספק רב אם הוועדה הזו הייתה קמה. ואני גם אגיד, אוסיף ואגיד, ראיתי היום הודעה של היועצת המשפטית לממשלה אצל אחד מערוצי התקשורת המקבילים, שהיא מבקשת להופיע בפני הוועדה, בתחילת הוועדה, כדי לדבר איתה על סדרי הדיון של הוועדה. אין דבר יותר חמור מזה. בעצם רוצה להלך אימים היועצת, כך על פי שיחות שאני מנהל בשעות האחרונות, היועצת המשפטית לממשלה, על חברי הוועדה, להסביר להם מה מותר ומה אסור, בעיקר כשמשרדה הוא נגוע כל כולו בתוך החקירה הזו. גיל לימון, שישב היום בישיבת הממשלה וייצג את גלי בהרב מיארה, הוא היה עוזרו של אביחי מנדלבליט, שהוא יחקר בוועדה הזו מהנחקרים הבכירים ביותר. גיל לימון היה שם, ואנחנו מבינים לאיפה זה הולך. החשש הגדול, הניסיון להכשיל את הוועדה, מתחיל מהייעוץ המשפטי, ולפי דעתי ייגמר בפני שופטי בית המשפט העליון. ברור. יעקב, תודה רבה. תודה. נחזור על הידיעה. מררי, ועדת מררי שעמדה בראשה עד לאחרונה, משנה לברב מיארה, כבר התייעצה עם שני עורכי דין בכירים. ב-22, ינואר 22, רעשה הארץ שפרשת הריגול המשטרתי התפוצצה בתחקיר של העיתונאי תומר גנון, שחשף חשדות לריגול אחרי אזרחים באמצעות תוכנת הריגול פגסוס. הפרקליטות הקימה ועדה בדיקה פנימית, אבל האמת לא ממש נחשפה, ובמערכת אכיפת החוק צופפו שורות על השתלשלות האירועים מרגע פרוץ הפרשה וניסיונות הטיוח, בכתבה של יאיר אלצמן. ועדת החקירה הממשלתית יוצאת היום לדרך, למרות כל המאמצים של הגורמים המעורבים להסביר שאין בצורך, אבל זה בעצם לא חדש. לא מכיר אף לא מקרה שאמצעי כזה, וטכנולוגיה מהסוג הזה, מופעלת עם מופעלת ללא פיקוח שיפוטי. לא קיים. גם סגן ראש אגף החקירות ידע גם ידע שפגסוס הופעל, ומאז התברר שהרוגלות הם למעשה סוג של מפלצת ריגול. כדי שהציבור יבין את גודל האירוע, אני רוצה לדבר במספרים. 1086... חדירות עם רוגלה בכל המקרים, המערכת שאהבה מידע מעבר שלא כדין. גם סגן ראש אגף החקירות והמודיעין במשטרה מכיר את חוק האזנות הסתר, לפיו אחת לחודש המשטרה מעבירה את כל האזנות לביקורת הפרקליטות. אנחנו על בסיס חודשי מגיעים ליועץ המשפטי הממשלה או למי שהסמיך לכך כדי לדווח, כל מפוקח ומבוקר. מנדלבליט, שהבין שתפוח האדמה הלוהט הזה עשוי להתגלגל לפתחו, העביר את חקירת הפרשה ממח"ש למשנית שלו, עורכת הדין עמית מררי, וכך למעשה הפרקליטות חקרה את עצמה. היא ומנדלבליט, היא הסגנית שלו, הם מנעו חקירה פלילית של מח"ש, ולכן הם חייבים להיחקר. רוני אלשיך הצהיר שאין למשטרה בכלל פגסוס, ושמדובר בספין, אבל זה לא מפתיע שכל מי שהיה מעורב בדבר הזה ניסה לגמד. אין פגסוס למשטרת ישראל, למען עשה ספק. קרי, הכלי המשטרתי איננו יכול ללכת אחורה. ומסקנות בדיקת מררי לא הפתיעו אף אחד. מררי מצא ליקויים וגם ארבע פעמים בהם נעשה שימוש ברוגלה שלא כדין, אך לא העבירה אף אחד מהמקרים לחקירה פלילית. יש פה חוכמה שבדיעבד לכולנו. אף אחד לא העלה בדעתו שהכלים של האזנות סתר עושות משהו שהוא מעבר לאזנות סתר. במובן הזה, החשיפה הזאת בכלכליסט באמת חשפה את הקשל המערכתי הזה. למרות קביעת היועמ"שית היום להימנעות משפטית, הממשלה אישרה את הקמת הוועדה והעניקה לה סמכויות לזמן עדים. הדבר הזה צפוי להביך את בעלי התפקידים הבכירים ביותר בפרקליטות בעבר ובהווה, כולל היועמ"שית שתחויב לבוא ולתת תשובות. יחד עם זאת, המלצה על פתיחה בחקירה פלילית תועבר לידיה של היועמ"שית. אולי דווקא פרשה זו מחדדת יותר מכל את חשיבות חוק מח"ש שמנסה לקדם חבר כנסת סעדה, שיוציא את מח"ש מהפרקליטות ויאפשר לראשונה לגוף מקצועי ובלתי תלוי לחקור אותה. כן, יאיר אלטמן, אז ועדת החקירה הולכת לבדוק שורה ארוכה של אישים ואת אופן השימוש של המשטרה בפגסוס. מי הדמויות שהכי צריכות לחשוש ממסקנות הוועדה? כן, אז יש לנו כמה חבר'ה שהוועדה תשמח לדבר איתם. קודם כל, היועמ"ש הקודם אביחי מנדלבליט, פרקליט המדינה בדימוס שי ניצן, מפכ"ל המשטרה הקודם רוני אלשיך, ראש אגף החקירות והמודיעין במשטרה בדימוס ניצב מני יצחקי, המשנית ליועמ"ש למשפט פלילי בדימוס עורכת הדין עמית מררי, שרק לאחרונה הייתה בתפקיד, וגם דמות חשובה נוספת מההווה שייתכן ותוזמן לוועדה, יועצת המשפטית לממשלה, גילה בהרב מיארה.
כן, אלה האנשים, ושמענו כבר שמררי מתייעצת עם עורכי דין, ואתה אומר שגם יכול להיות שהיועמ"שית הנוכחית תוזמן כן, לתת סוג של עדות, אולי מעבר לזה? כן. בסופו של דבר, הוועדה הזאת יכולה לזמן עדים, זה הסמכות העיקרית שלה. אין לה סמכות מהותית לגבי למי לחקור את זה בעצם... הפרקליטות תחליט בסופו של דבר מלחקור, אבל היא כן יכולה לזמן עדים והעדים חייבים להגיע. ברור, תודה רבה, וכאמור במשטרה פחות התלהבו מהעובדה שתוקם ועדת חקירה שתבדוק את בכירי ארגון. שלב כחלון כתבנו, אתה שומע חששות בקרב קצינים במשטרה. כן, תראה, זה הרבה מעבר לחששות. זאת אומרת, כבר בעבר הביעו הקצינים בייחוד בתוך יחידות הסייבר שמתפעלות בדרך כלל את התוכנות האלו, את החשש. אמרו, אנחנו נתפטר באם תקום ועדת החקירה הזו, ועדת החקירה הזאת, והנה היום השיח הזה בהחלט ממשיך. אנחנו מדברים על עשרות קצינים שלמעשה יש להם חשש אמיתי לטענתם, גם מפני הוועדה עצמה, גם מפני התקדמות לעבר חקירות בעזרה. הדבר הזה הוא בא גם בפני המערכת הפוליטית, גם בפני ראש הממשלה ובמשטרה. היום אומרים בצורה שלא משתמעת לשני פנים. לכשתקום ועדת החקירה הזאת, הדבר הזה גם יגרום להרבה, ככל הנראה, לעזוב זאת על פי הטענה שלהם, וגם אולי לפחות להתגייס לתוך היחידות האלו, זאת על רקע באמת הקמת הוועדה. שלב כחלון, תודה רבה. פרופסור כהן איליה, יש לי אתגר לא פשוט בשבילך. תסביר לשושנה כהן מחדרה, למה ואיך הוועדה הזאת נוגעת לחייך? כל הזמן מדברים על תיקי נתניהו ותיקים אחרים, אבל יש כאן משהו יותר עמוק, נכון? כן, תראה, שושנה צריכה להבין שהיא חיה באשליה שיש לה פרטיות. אין לנו פרטיות. אין לנו פרטיות לא רק שאנחנו גולשים ברשתות, אלא עכשיו מסתבר בהיקפים מאוד משמעותיים, כנראה התחקיר של כלכליסט היה מאוד מדויק בעניין הזה, שזו תופעה מאוד מטרידה. היום זה על האנשים האלה, מחר זה עליהם. אם אנחנו מאמינים בזכות לפרטיות, אנחנו צריכים לתמוך לחלוטין בהקמת ועדת החקירה, ואני רוצה לומר, כן, עניין אחד לגבי להיות חכם ולא צודק. לוין צודק, העמדות שלו נכונות, אבל לדעתי ההתעקשות שלו שוב, כמו שבעבר, ללכת ראש בראש, בצדק מבחינתו, מול היועמ"שית, מה יקרה עכשיו? תהיה עתירה לבג"ץ, יקבעו את זה עוד כמה חודשים, עד שיהיו דיונים, יהיה פסק דין עוד כמה חודשים, ואז הממשלה תיפול ולא תקום ועדה. למה חיכו חצי שנה עד היום להקים את הוועדה הזאת? הגענו לרגע הזה, עכשיו אנחנו בעיצומו של מאבק פוליטי, להערכתי, זה טעות, היה נכון להחריג את תיקי נתניהו. אבל הטיעונים שלה כמעט ילדותי, מה היא אומרת? זה נוגע בתיקי נתניהו, זה אפשר להתווכח, אולי אפשר להחריג. אז בעניין הזה זה יהיה חכם ולא צודק. לא, שנייה. רגע, חכם ולא צודק, מה, לא להחריג את תיקי נתניהו? להחריג את תיקי נתניהו? כלומר, להחריג את תיקי נתניהו, לא ללכת ראש בראש איתה, כרגע היא תקבל גיבוי מלא מבג"ץ, זה לא טוב. אם אנחנו רוצים להגיע לחקר האמת, להיות חכמים ולא צודקים. כן, יוסי ישועה. כן. השבק לא כל כך התנגד, מתברר שהשבק תומך בעמדת המלל או המלל בעמדת השבק. שבק. כל עוד מחריגים חלק מהדיונים והם חסויים ולא חושפים מידע והפרוטוקול יפורסם בדיעבד, הכל בסדר. תראה, התנגדות, יש כן התנגדות גם של השבק וגם של המוסד. אין, בדקתי, אין. כשהכניסו את ההחרגה שהפרוטוקול יתפרסם רק אחרי התייעצות, הדבר הזה מקובל על ארגונים, גם על השבק וגם על המלל. גם של המוסד, גם של השבק, שניהם חוששים מדלף של שיטות העבודה וההפעלה של הרוגלות, כי מרגע שיבינו איך זה עובד שם, יבינו גם איך הם עובדים עם זה והם מפעילים יותר מאשר שני ארגונים. אבל עדיין אפשר לדאוג שחלקים זה דבר... מסוימים נכון, בדיון יישארו חסויים, וזו נקודה. ולכן הם לא עמדו על הרגליים האחוריות, ולכן לא ראיתם תדרוכים ומכתבים כפי שהיו בעבר, כפי שלמשל ראש השב"כ רצה באחרונה להזהיר את ראש הממשלה. הדבר השני שהם אומרים זה שהמשטרה תהיה מסורסת בפעילות שלה כנגד הפשיעה, ואז שוב פעם יקראו לשב"כ כדי לסייע להם, ולכן הם מוטרדים גם מזה וגם מזה, אבל אתה צודק, זה לא כצעקתה. תודה.